זה כל מה שאנחנו רואים פה, זה בעצם החול. אפשר לראות את הנעליים שלי גם כן, מה קרה שם. זה חולות תובעניים, אבקה תובענית. וזה בעצם, מה שמכסה אותו כרגע זה חול, את הפצע שלו. אפשר לראות איך הוא מתגלה. בשר פתוח לגמרי. זה כתוצאה, זה מה שקורה שקושרים אותם ברגליים. את החבר'ה האלה, את הצעירים האלה, אולי בין 3 חודשים, 4 חודשים. במצב כזה של זיהום הוא ממשיך ככה ואי אפשר לדעת לאן זה מוביל. אפשר לראות שזה לא משהו חדש, משהו שמתמשך איתו כבר איזו תקופה. מה שאנחנו עושים בעצם כרגע זה נקרא התריה, בלשון טרי. אנחנו שוטפים את כל האזור הזה כדי שרקמות חדשות יגדלו בעצם. או היום או מחר יגיע הווטרינר, ייתן לו טיפול, יעשה לו הערכה, אולי צריך לעשות לו צילום פה ברגל. הוא יצטרך לקבל זריקת טטנוס. זה פשוט הולך פה לאורך כל זה מין טבעת לאורך כל הרגל. ממש מסביב כל הקוטר של הרגל הטבעת הזאת. הרקמה של הבשר נראית בסדר, אין ריקבון. אבל לבד הוא לא היה. גם את החמור הזה, את החבר שלו, אפשר לראות את אותו בעיה. הנה בבקשה, יש לו את זה בצורה קלה מאוד. אפשר לראות את הפצע אפילו. Can you hold him? I'm trying to... בבקשה, הנה את אותו פצע, אנחנו חשפנו כרגע את אותו פצע בדיוק בצורה, ככה זה מתחיל. אצלו זה כבר יותר יבש, אבל אפשר לראות את הנקודה שבה היה הפצע. הם כנראה שחררו אותו בזמן, הם שניהם היו כנראה קשורים ברגל. זה רק התחיל עם הפצע וזה כבר פצע על הרבה יותר שטח, הוא כנראה ניסה להתנגד, ניסה לברוח ושפשף את הרגל שלו עד דם. החבר'ה האלה הגיעו לשם כנראה מאיזה מעל, זה אזור של... אין שם בעצם אוכל, אין שם בעצם מים, הם היו ממשיכים לטעות שם, הם שניהם היו מתים. תודות לאילנית החמודה ששמעה על הסיפור שלהם והזדעזעה ומיד לקחה את הצוות של האנשי ביטחון ואת החבר'ה שעובדים שם. הצלחנו להגיע למקום כדי לראות את הסיפור הזה. הנה נחשף לנו כל הרגל הזאת, הייתה חשופה כרגע, רק הייתה מכוסה בחול בעצם. אבל אפשר לומר, בוא תראה פה מאחור, ממש מגיע עד לבשר. אבל אפשר לומר שהרגל נראית טוב, הרקמות נראות טוב. אנחנו מקווים שתוך תקופה די קצרה הוא יעלה, זה ייסגר לו והרגל תשתקם בעצם. זאת אומרת, הוא לא יישאר נכה, אפילו הוא עוד צעיר, הוא יגדל את הרקמות מהר בסך הכל. תכף ניתן לו קצת טיפול חיטוי. הוא צריך לקבל אנטי-טטנוס, אף על פי שזה לא עמוק. כך שזה יהיה רק למניעה בעצם. זהו, בסך הכל עיירים קטנים ונחמדים, ואני חושב
מהר מאוד ישתקמו ויוכלו למצוא איזה בית נחמד וקטן, אולי מישהו שיקח אותם בעצם ביחד שימשיכו להיות. הם הלכו דרך ארוכה ביחד, שניהם פצועים באותה פציעה, אחד רגל שמאל, אחד רגל ימין, אבל בסך הכל נוכל לשקם אותם די מהר. זה היה מזל, זה היה עוד יום, יומיים, 3 בשטח הזה וזהו, והיינו מאבדים אותם. כבר לא משנה הפציעה לא פציעה, כבר לא היה להם מה לאכול, מה לשתות, זה מה שקרה בעצם. אז זהו, תודות לערנות של האנשים, וזה בעצם מה שחשוב, כל הערנות הזאת של אנשים, מיד לראות את הנושא ולא לחשוב שחמור יכול להסתדר בכל מקום, אף על פי שניתן לומר שהם נראים יחסית לא רע מבחינת רזון, הם לא מאוד רזים. זהו, נקבל לטוב, נקבל בסך הכל יצא סוף אופטימי. חששתי לגורלו עם הרגל הזאת, חשבנו שזה עוד איזה סיפור של רגל שבורה, זה מה שאמרו לי, אבל הרגל הזאת תשתקם והכל יהיה בסדר. זהו, שיהיה לנו עוד סיפורים טובים לרגל השנה החדשה.